שלום, אני שי מויקימדיה ישראל. הערות השוליים בויקיפדיה הם כלי מאוד מאוד מרכזי לעבודה שלנו כעורכים ולהצלחת קליטת התכנים שאנחנו מעלים. הסרטון הזה בעצם פותח סדרה של שלושה סרטונים בנושא הערות שוליים, שהמטרה שלהם בעצם היא לאפשר לכם להתמצא בנוחות במנגנון הערות השוליים ולרתום אותו לטובתכם ולהיעזר בו. אז בואו נצא לדרך. הסרטון הזה בעצם יעסוק בשני נושאים. אחד זה הוספת הערות שוליים לטקסט באופן אוטומטי, אני אלמד מה זה אומר. והשני זה שימוש חוזר בהערת שוליים שנוצרה כבר מוקדם יותר. מוכנים? בואו נצא לדרך ונעשה את זה באמצעות הערך יואב בן צוריה, שכרגיל נבחר באופן אקראי. אני נכנסת לערך. בואו נניח שבעצם הוספתי פה תוכן, ואני רוצה עכשיו לספר לקוראים על איזה מקורות מידע התבססתי בעת הוספת התוכן. דבר ראשון זה בעצם להיכנס למצב עריכה, ואז תמיד לפני שאני רוצה לעבוד על הנושא של הערות שוליים, אני צריכה למקם את סמן העכבר בנקודה מסוימת שבה מופיע מידע שאותו אני אתקף באמצעות הערת השוליים. נניח שזו הנקודה הרלוונטית כרגע. אחרי מיקום סמן העכבר פה, אני ניגשת לסרגל העריכה, וכמובן בוחרת בכפתור הערת השוליים. כאשר אני לוחצת על הכפתור הזה, שימו לב שנפתחת לי חלונית הוספת הערות שוליים, והחלונית הזו כוללת שלוש לשוניות. אני אתיג אותה לפי הסדר. הלשונית הזאת נקראת אוטומטית, הלשונית הזאת ידנית, והלשונית הזאת שימוש חוזר. שתי הלשוניות הימניות יותר, אוטומטית וידנית, יועדו ליצירה של הערת שוליים חדשה, בשתי דרכים שונות, אוטומטית וידנית. הלשונית השמאלית נועדה לשימוש חוזר בהערת שוליים שנוצרה כבר מוקדם יותר. ואנחנו בעצם נתרכז בסרטון הזה בשתי הלשוניות הקיצוניות, אוטומטית ושימוש חוזר. נתחיל בימנית ביותר, אוטומטית. הלשונית הזאת בעצם מאפשרת להזין פה בחלונית מידע על מקור המידע שלנו, והמידע הזה מאפשר למערכת להריץ אלגוריתם חיפוש שמטרתו כפולה. אחד זה לשאוב כמה שיותר פרטי מידע על מקור המידע הרלוונטי, והשני זה להציג את זה בעצם באופן שהוא תואם את כללי הכיתוב הביבליוגרפי המקובלים. אז אני יכולה להזין פה כל מיני פרטי מידע על מקור המידע שלי, לדוגמה כתובת URL, שזה כתובת אינטרנט כמובן, קוד מזהה של הפריט הביבליוגרפי, וכן הלאה, כותרת, ציטוט מתוך הפריט או מקור המידע שלי וכן הלאה. אני אציג עכשיו עבודה עם הזנה של כתובת URL, אבל אותם עקרונות חלים על האפשרויות האחרות. אז אני בעצם רוצה להזין פה כתובת URL של מאמר שעוסק ביואב בן צוריה. מה שאני צריכה לעשות זה ללכת לדף האינטרנט הרלוונטי ולהעתיק ממנו את כתובת ה-URL. אנא, אל תנסו להקליד אותה באופן ידני, אלא פשוט עשו העתק. ואחרי שהעתקנו את הכתובת, אנחנו חוזרים לחלונית הזו ומדביקים את הכתובת פה. עכשיו אני צריכה ללחוץ על יצירה, וזה מה שיריץ את האלגוריתם שמחפש את הפרטים על מקור המידע הזה. כרגע המערכת חושבת, ואנחנו רואים שהסתיים החיפוש, והיא מציגה לנו בעצם הערת שוליים שתכלול את שם המאמר וגם קישור לדף שאני כרגע לקחתי ממנו את הפרטים. אני שמה לב שיש פה בכל זאת קושי מסוים או חסר מסוים, וזה שלא מופיע שם המחבר של המאמר, ומה שאני אעשה זה בעצם אערוך עכשיו קצת באופן ידני את ההערה הזו שנוצרה אוטומטית. אז ראשית אני אלחץ על הוספה, ואחרי כן אני רואה שמופיעה לי פה אפשרות שנקראת עריכה. אני לוחצת עליה, ונפתח לי טופס עם שדות שאני יכולה להזין בהם פרטים באופן ידני. כאן מה שחשוב לי זה להוסיף את שם הכותב. אז הלכתי למאמר ווידאתי שאני כותבת נכון, ואני מזינה פה את שם הכותב. אני יכולה להזין פה מידע בשדות נוספים שאני רוצה לוודא, למשל אם זה מאמר שמופיע באתר מסוים, אני יכולה לכתוב את שם האתר וכן הלאה. כרגע אני אסתפק בשינוי הזה, אני לוחצת על הכפתור החלת השינויים, ואני רואה את ההערה במופע החדש שלה עם שם המחבר.
אם אני אגלול מטה, אני אוכל לראות גם את ההערה במופע של הזה. אני מרוצה מהתוצאה, ולכן אני אשאיר את ההערה הזאת כאן. אז ראינו מקרה שבו האלגוריתם עשה עבודה יפה. הרבה פעמים הוא עושה אפילו עבודה מושלמת, ואני לא צריך בכלל לערוך את התוצאה. יש מקרים נדירים שבהם האלגוריתם לא מניב תוצאות, או לא מניב תוצאות טובות בכלל, במובן הזה שצריך ממש לבטל את התוצאה שהתקבלה. אני רוצה להראות דוגמה לכך ולדבר על מה עושים במקרים כאלה. אז נניח שכאן אני רוצה להציב את סמן העכבר וליצור הערת שוליים חדשה עם מקור המידע עבור הפסקה הזו. אני הולכת שוב לכפתור הערת השוליים, בוחרת באפשרות אוטומטית, במקרה הזה יהיה אפשרות שהתקבלה, ואני ניגשת למאמר אחר שגם הוא עוסק ביואב בן צרויה. שוב, מעתיקה את כתובת ה-URL, חוזרת אל הדף יואב בן צרויה בוויקיפדיה, ומדביקה את הכתובת. שימו לב מה קורה עכשיו, אני לוחצת על יצירה, האלגוריתם עורך חיפוש. ואנחנו רואים שהתוצאה היא הודעת שגיאה כזו, שאומרת בעצם לא הצלחנו ליצור בשבילך הפנייה למקור. במקרה כזה, כפי שהמערכת מציעה לי, אני אצטרך לבטל את היצירה האוטומטית של ההערה, ולגשת ללשונית שנקראת ידנית. ליצור באופן ידני הערה שבה אני אזין את כל הפרטים לתוך שדות, בדומה למה שעשיתי קודם לגבי שם המחבר. אנחנו נקדיש לך סרטון נפרד שידון באפשרות הזו, שנקראת ידנית, בצורה מפורטת יותר. אנחנו עכשיו נעבור לנושא השני של הסרטון, וזה שימוש חוזר בהערת שוליים שנוצרה כבר בעבר על ידי מישהו אחר. אז נניח שאותו מקור שהוספתי מוקדם יותר, מאמר של שיה גרשוני, הוא הבסיס של הטקסט שמופיע גם כאן. ואני רוצה שוב להפנות בדיוק לאותו מאמר. במקרה הזה אני יכולה לחסוך לעצמי את האפשרות להוסיף את כל הערת השוליים מהתחלה, ואני ניגשת פה שוב לכפתור הערת שוליים, בוחרת הפעם לא באפשרות אוטומטית, גם לא באפשרות ידנית, אלא באפשרות שימוש חוזר. ברגע שלחצתי על האפשרות הזו, נפתחות לי פה האפשרויות של הערות שכבר מופיעות בערך, אני יכולה לבחור מתוכם את המקור הרצוי לי. אני אבחר באפשרות הזאת במקרה הזה, ושימו לב שבעצם הערה מספר אחת חוזרת עכשיו גם כאן, ובעצם המופע השני שלה בנוסף למופע שיצרתי מוקדם יותר. צריך לציין שהשימוש חוזר רלוונטי רק כאשר מדובר בדיוק באותו מקור מידע, ברמה כזו שאם צוינו עמודים מסוימים בספר בהערה קודמת, אז בשימוש החוזר נוודא שאכן המידע מופיע שוב בדיוק באותם עמודים, ואם הפניתי לדף אינטרנט מסוים, אני צריכה לראות שהמידע מופיע בו ולא בדף אחר באותו אתר. רק במקרים שמדובר בדיוק באותו מקום של, במקור המידע, אז בעצם האפשרות של שימוש חוזר רלוונטית. אז בזאת בעצם אנחנו מסכמים את הסרטון, אנחנו הראינו פה שתי אפשרויות שקשורות לחלונית הערת השוליים, האפשרות אוטומטית והאפשרות שימוש חוזר. אני מקווה שההנחיות היו ברורות, מוזמנים ומוזמנות להמשיך לסרטון הבא שיעסוק כאמור בלשונית שנקראת ידנית. תודה רבה ולהתראות בסרטונים הבאים.